המדיטציה הבאה נועדה לגרום לכם למצוא את הכוחות האמיתיים והגדולים שטמונים בכם. קודם כל, אני רוצה שנתחיל בלקחת נשימות עמוקות. אנחנו הולכים לעשות את זה דרך שאיפה ארוכה מהאף ונשיפה איטית דרך הפה. אני רוצה שנעשה את זה שוב ביחד. תוך כדי שאני מדברת, אני רוצה שתעשו את זה שוב. לאט לאט אתם תרגישו איך הגוף שלכם נח לו בנוחות, איך כל נשימה מביאה איתה תחושה של רוגע ושלווה. אני רוצה שתעצמו עיניים אם עדיין לא עצמתם. שבו לכם או שכבו לכם בנוחות, במקום שבו אתם מרגישים רגועים ובטוחים. ועכשיו, אני רוצה שתדמיינו שמעליכם יש אור זהוב ונעים. האור הזה מלא בכוח ובביטחון. עם כל נשימה שלכם, האור הזהוב הזה נכנס אל תוך הגוף שלכם. הוא מתחיל מהראש, ממש למעלה, וממלא אותו בתחושה של חוכמה וידע. האור הזה מביא אליכם את כל המחשבות הטובות שיש לכם על עצמכם. הוא גם מחזק את המחשבות הטובות האלה. כמה אתם טובים וחכמים וחזקים. ועכשיו, האור הזהוב והנעים ממשיך לרדת לו ישירות אל הלב שלכם. האור ממלא את הלב שלכם באהבה. אהבה לעצמכם. תרגישו כמה אתם מיוחדים, כמה דברים נפלאים יש בכם. אני רוצה שתחשבו על משהו אחד שאתם ממש טובים בו. זה יכול להיות גם משהו שאתם ממש אוהבים לעשות. ואני רוצה שתחושת ההצלחה הזו תמלא אתכם. תנו לתחושה הטובה הזאת, לדבר הטוב הזה שאתם עושים ויודעים, למלא אתכם באהבה עצמית. אהבה שלכם אליכם. ועכשיו, האור ממשיך לזרום אל אזור הבטן. זה המקום שבו נמצא הכוח האמיתי שלכם. תרגישו את העוצמה שיש בכם. את היכולת הזו להתמודד עם כל אתגר שיגיע אליכם. אני רוצה שתיזכרו ברגע שבו התגברתם על משהו קשה, שהצלחתם במשהו. אתם זוכרים את התחושה הזו של הצלחה?
התחושה הזו נמצאת אצלכם בבטן, ואתם רק צריכים להאיר אותה. ועכשיו, האור הזוהר ממשיך וזורם לכם לידיים ולרגליים. דמיינו איך הוא עובר בין כל האצבעות. הוא נותן לכם כוח לעשות דברים חדשים, להתנסות, לנסות. האור הזה והכוח הזה באים להגיד לכם שגם אם אתם לא מצליחים מיד בהתנסות החדשה שלכם, זה ממש בסדר. כי תמיד יש לכם את הכוח ואת היכולת ללמוד ולהשתפר כל הזמן. ועכשיו, אני רוצה שתדמיינו את עצמכם עומדים מול מראה קסומה. סביב המראה יש אור צהוב נעים שמחמם אתכם. במראה אתם יכולים לראות את עצמכם בצורה הכי חזקה. תראו את החיוך שלכם, את הביטחון שיש לכם בעיניים. כמה אתם טובים ויפים. דרך המראה הזו אתם יכולים לראות את כל הדברים הכי מיוחדים שיש בכם, שהם רק שלכם. המראה הזאת היא מראה לכם גם את כל האנשים שמאמינים בכם. האנשים שאוהבים אתכם, שתומכים בכם. תרגישו את האהבה והתמיכה שלהם. ועכשיו, קחו נשימה עמוקה, ממש כמו שעשיתם בהתחלה. ועם הנשימה הזו, כל הכוח, הביטחון והאהבה נשארים בתוך הגוף שלכם. הם נהיים ממש חלק מכם. וזכרו, בכל פעם שאתם מרגישים שאתם רוצים להיות חזקים יותר, אתם תמיד יכולים לחזור אל האור הזהוב הזה, ולהרגיש את הכוח המיוחד שיש בכם. הוא קיים. אני מרגישה אותו. ועכשיו, לאט לאט, כשאתם מוכנים, תתחילו להזיז את הידיים ואת הרגליים. תפקחו את העיניים ותיקחו איתכם את תחושת הכוח והביטחון הזו להמשך היום, לבית ספר, מול החברים, מול המשפחה, איפה שרק תחליטו. הכוח בידיים שלכם. בהצלחה.